פרק ל"א, פסוק כ"ב, מרבדים עשתה לה, שש מרגמה לבושה. מדובר על אש... כן, כן, נכון, ככה זה הולך, כן, דיברנו על זה, כן. אני לא סיפרתי לכם את זה? לא, אז אולי נדבר על זה בסוף. טוב, אז מדובר על אשת חיל, אישה מיוחדת, אישה שיש לה הרבה מעלות טובות, ובגלל המעלות כולם מרוויחים. אבל, כפי שנראה, גם הסביבה, אישה בונה, אישה הורסת. וראינו הרבה הוכחות לכך בספר משלי, עד כמה שהוא מזהיר אותנו מכל מיני פרטות שהן לא טובות, נשים לא טובות. אז פה הדגש הוא ההפוך, הדגש הוא על אישה טובה, אישה כשרה, כמו שימתן בן עוזיאל אומר, כי חיל למעשה גבורה, אישה שיש לה כוח ועומד ומרץ. אז פה הוא מדבר קצת על הסדר בבית, מרבדים עשתה לה שש מרגמה נבושה, שהבית מסודר, בית נקי. ותדעו לכם שזה לא taken for granted, זה לא מובן מאליו, שאדם מגיע לביתו של חברו והוא נשוי, שהבית יהיה מסודר נגיד רק בגלל שיש לו אישה בבית. ישנם נשים לא מסודרות, מפוזרות, כאילו שלא אכפת להם. אני לא מדבר על אלה שהן זמן, סוכות כל היום ועבודה, אז לא כאילו עוזרת. אכפת בניקיון, אז הוא לוקח. אם הוא לא בעצמו לא יכול, הוא לא סוכר, אז הוא לוקח עזרה. אז ישנם כל מיני טיפוס. אישה, אשת חיל, היא בלבוסת, כמו שהזכרנו בידי שבוע שעבר, שאכפת לה מן הילדים, אכפת לה מבעלה, אכפת לה מהבית, ולכן מרבדים עשתה לה שש מרגמה נבושה, מרבדים עשתה לה קשטת את הבית, מנסדרת את הבית, ושש מרגמה נבושה, עם כל זה שהיא עסוקה ותורחת, היא מתלבשת יפה בטוב טעם, דואגת גם לעצמה, היא לא כמו שאומרים ביידיש השלומפרים, היא נראית יפה, מתלבשת בטוב טעם, ושש מרגמה נבושה, הכוונה שגם היא עושה את הבגדים לעצמה, במו ידיה, פעם היו עושים עם הכל מוכן. נודע בשערים בעלה שבתו עם זיקשה צנועה, היא לא יוצאת לפרסם עצמה, אבל בגלל שבעלה יוצא והוא מסתובב בשערים, כולם רואים איך הוא מלובש, איך הוא בריא, שמח, מאושר, אז בזכות האישה. נודע בשערים בעלה ושבתו עם זקני הארץ, כן. ניכר הדבר שאישה הזאת היא מיוחדת מבעלה, זה ניכר, לא שהיא בעצמה אומרת, לא שהיא מגלה עשייה, בעלה מדבר על אישה, היא עשתה כך וכך, כי האישה ביהדות היא צנועה. כל כבודה בת מלך פנימה, נמצאת בפנימה. ואז בעלה מתפרסם דרכה, זאת אומרת, המעשים שלה מתפרסמים דרך בעלה. ועוד דבר, מה זה נודע בשנים בעלה בשלטון זקני הארץ, מה הארץ? גם אם היא שולטת בכסף, גם אם היא זאת שמטפלת בכל, הוא לא מאבד, זה לא מאבד, זה לא גורם לו לאבד את הכבוד של. ישנן נשים מסוגלות לזלזל בבעלה, אחר כמו שהסברנו, האישה היא זאת שמכניסה, שמביאה את כל הכסף. אבל פה, בעלה לא סורק, הוא לא איבד שום דבר מהכבוד שלו בשבתו עם זקני הארץ, הוא נחשב עם כולם כמו כולם, זה הפירוש פה. כן, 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 מי שמתאים לזה, מי שרוצה ללמוד, אוהב ללמוד, גם זה כמובן, הכוונה פה שאישה כשרה הזאת, אישה אשת חיל הזאת, תומכת בבעלה ורוצה שהוא ילמד כמה שיותר, אבל יפה תלמוד תורה עם דרך ערב, אבל חשוב שאדם יהיה לו איזה עבודה, לא יסמוך רק על אשתו, כי אישה שבלי הנראה יש לה עסק גדול מאוד, היא יכולה לפרנס ולתמוך בבעלה, ברכה תבוא, נכון? אבל אי אפשר לצפות מהאישה שמיד שנכנסת להיריון שגם כן תעבוד ובעלה יישב וילמד הרבה שנים. תלוי. לא, לא, אנחנו מאוד מעריצים את הנשים, אנחנו מאוד מעריצים את הנשים שעושות את זה, אבל אי אפשר לבקש מכל אישה שתעשה את זה. לא כל אישה בנויה לזה. אם זה ההסכם ביניהם, תבוא עליה ברכה. זאת אישה טובה מאוד, אבל זה קשה לה, זה כבד מאוד. כן, אם זה שנה, שנתיים, זה בסדר, וזה חשוב, וזה כדאי שהבעל יישב וילמד קצת לאחר החתונה, ולא מיד יתחיל לעבוד. אבל לא מדובר פה בקריירה, שהאיש יישב וילמד, אלא אם כן הוא תלמיד חכם, תלמיד חכם גדול וצדיק, ורוצה לשבת עמו כל החיים, ואשתו לא אכפת לה. זה מה שהיא רוצה, תבוא להברכה. כן, כן, נכון. כן. כל העניין של התמיכה תלוי בצדדים, אם ההורים שלה, ההורים שלא מוכנים לעזור, אז התמונה נראית אחרת. אבל אי אפשר לבקש מדבר שהיא לא מסוגלת, היא לא בנויה לכך, או היא לא עושה מרצונה. אם היא עושה מרצונה כי כך חינכו אותה, דבר טוב מאוד. וישנם כאלה היום שכך מחנכות אותן, ועושות את זה מרצון, ובאמת עובדות קשה מאוד, והן סובלות.
אבל לפחות הבעל הוא רציני. אני מתכוון לאלה שהם לא רצים, וסתם יושבים להם ולומדים, סתם כי לא רוצים להתגייס לצבא, סתם לא רוצים ללכת לעבוד, ושהאישה תעבוד. אני לא מסכים עם זה. זה לא בסדר, מדוע שהיא תעבוד והוא סתם יושב לו... אני מבין. כן, כן. לא שאני לא מסכים עם זה, זה פשוט, זה לא מתקבל. כן. בסדר, בחז"ל כתוב שישנם כאלה שמתאימים ללמוד תורה כל היום. ישנם כאלה שלא כל כך מתאים. כל אחד לפי מה שהוא מתאים. וגם אלה שמתאימים ללמוד תורה, אז יבוא יום והם צריכים גם ללמד אחרים. ללמד, אתה רוצה להיות עסוק בתורה, להיות מנהל בית ספר, להיות רב. תיקח את התורה ותלמד אותה לכם. אל תשמור את זה לעצמך. כתוב בפרקי אבות, אם למדת תורה, הרבה, אל תחזיק טובה לעצמך. פירוש אחד, הפירוש הפשוט, אל תחזיק טובה לעצמך, don't take credit. אל תחזיק טובה לעצמך, פירוש אחר, אל תחזיק את התורה לעצמך, תן את זה גם לאחרים. תורה סיבה לנו משה מורשה, קהילת יעקב, זה שייך, התורה שייכת לכולה, נכון? זה כן. מה זה קרדום לחפור? קרדום, אתה יודע מה זה קרדום? לא כזה, לא, לא, מצוע זה משהו, אתה יודע מה זה קרדום? קרדום is to abuse, to abuse, זה לנצל את המעמד שלך. כן, אבל למה אמרו קרדום לחפור? קרדום זה כלי, לא, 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 קרדום זה כלי חזק מאוד, שלילי, כן, זה קרדום לחפור, זה כמו פטיש להקות בו, don't abuse people, אל תנצל את המעמד שלך, מה שאתה רב, כן, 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 קרדום לחפור בה, זה שלילי, זה לא חיובי, לא, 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 זה משהו אחר, זה משהו אחר, אתה מתכוון, זה משהו אחר, למעשה תורה צריך ללמד בחינוך, במיוחד את הדברים הבסיסיים, אבל מה? מי שיש לו עבודה והוא מתבטל עבודה בגלל שהוא עכשיו מלמד, הוא נותר לקבל שכר בטלה. אני היום, כן, אני עכשיו, למשל בלילה אני לא עובד, נכון? אז אני צריך ללמד בחינם. ביום, אם אני הייתי רוצה ללמד, אני יכול גם לעבוד. אז צריך לתת לי שכר בטלה, אל תעבוד, נפצה אותך, תלמד. זה מותר. אבל מי שיש לו כסף, אחרי תדעו לכם שהרבה עושים איזשהו כסף, זה לא בסדר. מי שיש לו כסף שילמד בלי כסף. למה? מסיבה מה שאמרת. לא, קרדום לחפור בה, איך שתגיד. אסור לקבל כסף לימוד תורה. מי שאין לו ברירה אחרת והוא חייב. נכון, כי המורה באותו רגע יכול להיות סוחר. יכול לעבוד במקום אחר. אין אפשרות, איך תקבל מורים אם לא תבטל אותם מעבודה אחרת. ותעסיק אותם בלימוד, אם מותר לקבל. אבל אחד שיש לו כסף ורוצה עוד כסף, זה לא פייר, פרפה. התורה תיקנה, מה אני בחינם, אומר הקב"ה במדרש, מה אני בחינם, אני ככה עשיתי כל השנים, כשהייתי בקאונטי, למדתי, כל השיעורים, כל הרבנות, הכל בחינם. יכלתי לקבל הרבה כסף, מה פתאום כך כתוב, אני מקיים מה שכתוב. היום ביטלו אותי, הוציאו אותי מהעבודה, כדי להיות כל היום, זה משהו אחר. אז אמרתי, תיתנו לי אותו דבר שקיבלתי, שתגורה אחת לא יותר, מה שאני מקבל. כדי שזה יהיה נחשב שכר, בטלה. לא כאילו אני מרוויח על זה. אז ככה. אז מה הזכרנו פה? שנודע בשנים בעלה בשבתו מזקני הארץ, שהוא לא מאבד מהכבוד שלו, שאשתו תומכת בו, אם הוא רוצה ללמוד תורה, ויש פתגם עממי כזה, מאחורי כל גבר מצליח, ישנה... ישנה אישה שלא היה לה... לא. זה עוד לא שמעתי. אז הרבה אומרים שהאישה לבחה. כן. באנגלית, behind every successful man. כן. אז אחרי כל גבר מצליח, יש אישה טובה, אישה חשובה, שדרבנה אותו, שהיא זאת שעשתה ממנו בן אדם, נכון? אם הוא הצליח. יש כאלה שהצליחו באמת לבד, נכון? אז זה מה שהוא אומר פה. נודע בשנים ועלה בשלטון זקני הארץ, אדם כזה שהצליח, הגיע למה שהגיע, יכול להיות שזה בזכות אשתו. סדין עשתה ותמכור וחגור נתנה לכנעני, פה כנעני הכוונה סוחר, בלשון המקרא, אז מה שהיא עושה נשאר לה, יש ברכה בידיה, במעשה ידיה, מה שנשאר לה היא מוכרת, היא עושה מזה ביזנס. עוז והדר לבושה ותצחק ליום אחרון. עוז והדר לבושה, לבוש אחד, עוז והדר, הלבוש האמיתי שלה, זה לא רק איך שהיא מתלבשת, איך היא מתנהגת, המעשים שלה, זה מה שהכי חשוב, לא היופי החיצוני, ולא הסדר המופתי בבית, זה הכל יפה מאוד, זה הכל חשוב, הניקיון, אבל עוז והדר לבושה, הלבוש האמיתי שלה זה המעשים שלה. ותשחק ליום אחרון. זה לא בגד מה. זה לא בגד מה? זה לא בגד מה. נכון. ותשחק ליום אחרון, זה מה שמשנים פה, זה שהוא מוסיף פה, אישה זאת, ותשחק ליום אחרון, שעכשיו הוא מגיע לזקנה, דיברנו על האישה הצעירה, בגרה, בזקנה, מה זה ותשחק ליום אחרון?
בסוף ימיה, הפירוש הפשוט, יש לה במה להתגאות, הספיקה הרבה בחיים, ידה קשה, מסתכל לברוך השם, זה מה שאנחנו קוראים היום ביידיש, נחס או נחת, והיא שמחה בכל מה שהיא עשתה, אבל יש פה דבר נוסף, מה זה ותשחק ביום האחרון? זה לא מזכיר לכם? לא. בדיוק, בדיוק, he who laughs last, last best, מי שצוחק האחרון, איך אומרים את זה בארץ? מי שצוחק האחרון הוא הצוחק. כן. צוחק וצוחק אחרון. למה? אתם יודעים למה זה חשוב? כן. למה זה חשוב? כי קורה כל הזמן שהמזלזלים עושים צחוק מכל אלה שעושים כל מיני מעשים טובים. או בגלל שמקנים בהם, או בגלל שלא חושבים שזה נכון לעשות כך, מזלזלים בהם. והזלזול הזה, אם הבן אדם הוא לא חזק, זה עלול להחליש אותו. בעלי תשובה, אחד הניסיונות הקשים בזה שיש לבעלי תשובה זה שהשכנים, החברים, החבר'ה עושים צחוק מהם, מגיעים יום אחד לעבודה עם כיפה, כיסוי ראש, מי מת? ככה הם נוהגים לראות שאדם מכסה את הראש, אז כנראה שהוא מישהו בעבל בו, מי מת? עושים צחוק מהם, וזה מה שאורי זוהר מספר, שהיה לו קשה מאוד, התלבטויות בהתחלה, קשה מאוד, אשתו אתם יודעים לא רצתה בהתחלה, מלחמה רק עם האישה, כתוב שמי שיש לו מלחמה בבית ואשתו זה יותר גרוע ממלחמת גוג ומגוג. מלחמה עם האישה בבית, יש כאלה שעברו את המלחמות האלה. נכון, זה לא פשוט. זה יותר ממלחמת גוג ומגוג. כן, מה אפשר לעשות. אז מה אמרנו? אז אישה שעובדת קשה, תומכת בבעלה, עושה מה שהיא עושה, תכן מאוד שיזלזלו בה ויגידו למה את עובדת ככה שבעלך בכלל לא מעריך את זה, כל רכילות ולשון הרע, תכן שהיא סבלה הרבה והיא עברה הרבה, אבל מה תצחק ביום האחרון. אבל כדי שתבינו את זה אני אספר לכם איך שהיה אצל סבתא שלי, אמא של אמא, שהיא אמרה באמת אשת חיל עבדה קשה מאוד, עזרה לבעלה, גידלה את הילדים, עבדה של הבית, זו שמכרה את הרהיטים שעזרה לבעלה, כן, למכור את הרהיטים. אז הגיע הזמן ואמא שלי ודוד שלי, שני הדודים שגדלו, ובברזיל, איפה שנולדו, לא היו הרבה בתי ספר, היו אולי מכיתה א' עד כיתה ו', כיתה ז', כן, בתי ספר יהודים, אבל לאחר מכן, משנות ה-14-15, מה שנקרא בארץ היום תיכון, לא היה בית יעקב לבנות ולא היו ישיבות, אז מישהו נשאר בברזיל, המשיך ללמוד, קיבל השכלה, אבל לא חינוך יהודי ולא... לא גדל בתורה, אבל הסבא וסבתא שלי חשבו אחרי, כדי לתת לילדים את המקסימום, צריכים להיות מוכנים ממש במסירות נפש, לשלוח אותם אפילו למרחקים, לניו יורק, לארץ, ישנן ישיבות, העיקר שילמדו. ואז אתם יודעים שנסוע במטוס, המטוסים לא היו נוסעים בלילה, הם היו עוצרים, היו ממשיכים למחרת, מתכוון לפני 50 שנה, ובכלל כמעט לא נסעו, לפעמים מטוסים נסעו באוניות, דרך ארוכה, בכסף, ואז כמעט ולא היה טלפונים, טלגרמים, אז המרחקים היו הרבה יותר, היום שיחת טלפון, אתה מדבר, אתה מתקשר לארץ, אתה חושב שאתה מדבר עם השכן שלך, הכל ברור, כן, צד השני של העולם, יש פקסים, זה עולם אחר לגמרי, מתי, כן, עם תמונות, הכל, כן, זה עולם אחר לגמרי, אז היה קשה מאוד לשלוח, אני חשב על זה בכלל, ולמוד תורה, לשלוח, אבל הם החליטו, זה מה שהם עושים, כולם שחקו ממנו. כל הבני נודים, אתם מפסידים, שטויות, זה לא שווה, זה לא כדאי, זה חבל לכסף שאני צריך את זה, מה, יש להם מספיק בתי ספר פה, בדרום אמריקה, שמה לכם לשלוח, לא תראו את הילדים שלכם שנה, שנתיים, ומה, הם עוד התחתנו שם, בקיצור הם ניסו, זה לחץ, נכון? לחץ, קרובים, לא סתם חבר, אבל הם עמדו בלחץ ברוך השם, ובגלל שאימא שלי, אתם יודעים שבגלל שהם הלכו ללמוד, רק הם נשארו דתיים, כל המשפחה. כל המשפחה, כל הבני דודים שלהם, אם הם לא התבוללו, הם נשארו יהודים, אבל גם התנתקו מהדת. מעט מאוד מסורת במשפחה. רק הילדים, מצד הסבא והסבתא, אלה שאת אומרת, ששלחו את הילדים לניו יורק ולארץ, רק הם נשארו בדת. רואים שההשקעה הייתה כדאית, ואלה שלא שלחו, לא נשאר מהם. אז מה, הם לא נשאר, אבל הם יהודים? כן, חלק הם יהודים, חלק אולי התחתנו גויות, אבל לפחות הם יהודים, אבל אין כלום, אין סממנים יהודיים. אז למה אני מזכיר לכם את זה? כי סבתא שלי יכלה לפני שהיא נפטרה לראות ולהשוות, והיא אומרת, הנה תראו איזה משפחה יש לי, איזה ילדים, איזה נכדים, איזה נינים, כולם יהודים, וכולם שומרים מסורת. ומה יש לבני נודים, מה יש לאחות שלי, מה יש לאחות של בעלי, ולאח של בעלי, לאחי, כולם אותו דבר, כלום. אז אתה תשחק ליום אחרון, מי
אישה כזאת יכולה להסתכל אחורה ואומר, כן, הייתה כדאי. היה קשה, היא הקריבה. היה כסף, וגם שלחה, וגם רחוק. זו הקרבה, זו הקרבה. מה? כן. הם כולם עכשיו יכולים לראות, גם הם עצמם יכולים לראות את ההבדל. הדודים שלי למדו, אחד ללמד להיות שוחד, וגם מוהל, וגם מורה, וגם למד איך לבדוק שעטנז. אתם יודעים מה זה שעטנז? עשו ללבוש בגד, צמר, שתן, ביחד. צריך לדעת איך לבדוק את זה. לא, פוליאסטר, פוליאסטר זה משהו מלאכותי, זה בסדר, אבל צמר ופשתים. כן, באותו בגד, צמר ופשתים, משניהם ביחד. כן, נכון, למשל, הנה, בחליפה מצמר, לפעמים היה חליפות מאיטליה, לא כל חליפה, אז כדי לחזק את הכפתורים, שמים פשתן, כי הפשתן הוא חזק מאוד. או גם כן פה, בצד הזה של הצווארון, שזה יהיה יותר חזק, יותר קשה, אני מתאמין פשתן. ולכן יש מנה מקומות שידועים מראש שבודקים, ייתכן ש... כן, צריך להוציא, צריך להוציא את הפשתן. אם זה עשו לפי התורה, זה החוק. מדוע זה נעשה? נכון, דומה לזה, אבל יותר מסובך. זה מלות פשתים. כן, כן, מי שלובש את זה. לכן אנחנו בודקים. לא, לא, זה כליים סוג אחר. יש כליים לא להרביע. איסור ארבעה של בהמות או חיות שלא מאותו מין. זה אתה מכוון. סוגעת, אתה מכוון? וגפן וחיטה, לא אחד קרוב לשני. או הרכבה ואילן. גויים עושים, אבל לנו אסור לעשות. לא, זה לא כזה? לא, אם יש לך ספק, אם יש לך, אנחנו לא יודעים אם הדבר נעשה או לא נעשה, אנחנו, יש לנו את הפרי מוכן. היום למשל נקטרי, יש כבר זן כזה נקטרי. מעשה איך זה התחיל, או מי שזה מאפרסק ומי שזיף. לנו אסור לעשות את זה. והיום הוא ישנו כבר, זה פרי בפני עצמו, מותר לו. כן, זה אנחנו לא עשית את זה. רגע, לאכול מותר, רק לייצר. האיסור זה לייצר. זה טוב, שור וחמור ויחדיו, זה כבר משהו אחר. כי הקצב שלהם שונה. אז יש כבר יותר לקבל, אבל יש בזה סוג של כלאיים. בשר וחלב זה גם סוג של כלאיים. זה תערובת. כן, כן. כל הכיפור הזה. כן, כן. אז בואו נמשיך. ותשחק ליום אחרון, הכוונה גם כן שהיא נפטרת בשם טוב. ותשחק ליום אחרון, ממש ביום אחרון. זה הכי טוב, טוב שם משמן טוב, כמו שאומר קהלת, נכון? וכן עוז והדר לבושה, בתשחק ליום אחרון, אפשר לומר שהכוונה פה גם כן שיש לה כוח אפילו לקראת סוף ימיה, שהיא עדיין זריזה, עוז זו גבורה, בזקנותה היא לא נחלשת. ולמה היא לא נחלשת? כי כל ימיה היא עשתה מה שעשתה ברצון ובשמחה. תשאלו כל זקן, כל ישיש, שעבר את המאה, יש כאלה. שגם מעשנים וגם שותים וויסקי, הכל ממשיכים לחיות, איך זה יכול להיות? תשאלו כמעט כולם, מה המכנה המשותף שלהם? נכון, שמחים, רגועים, היקפים, כן, כמעט כולם. אתה זוכר את ג'ורג' בורנס? הוא היה מעשן הרבה. סיגרים. סיגרים, הוא היה, וראו עליו שהוא אדם ביג דיר, אדם הכל אדיש, הכל הבן, הרבים, הכל שטויות. היה לו כזו גישה לחיים. חלק זה גם גנטי, אני מסכים איתך, נכון, זה גם גנטי. זה עוזר מאוד שזה גנטי, אבל אם אדם לוקח ללב כל מיני דברים, זה לא יעזור לו כל הגנטיקה. אדם יכול להיות שיש לו גנים טובים, אבל התקפת לב יגמור אותו. כן? זה אופי הוא מאוד עוזר, האוויר שאדם נושם, כל זה משפיע. גנים משפיעים גם, אבל זה יכול לגמור אותו. כמה אנשים נגמרו בגלל לחצים? כן, סטרס. מה זה? זה היה התקפת לב. כן. בגלל זה. בגלל הלחץ. כן. ולכן עזבת. אתה עמדה? את האישה. כן. ואתה מתחילות. כן. נותנים לך חמש שנה, אני מגיעה עוגה, גם דיברת על הנישואים. כן. כן. לא, לא, לא. על עבודה, על הלחץ. כן, לחץ. כן, זה ככה, זה אנשים מתים ללחץ. סטרס. סטרס קילס, קוראים להגיד, נכון? לב. כן. אז זה מה שהמפרשים אומרים, שמתיסרק יום אחרון, למה היא לא נחלשת? כי כל החיים, מה שהיא עשתה, היא עשתה בשמחה וברצון. תדעו לכם שהרבה אנשים, עשו סטטיסטיקה, שישנן הרבה מאוד שעובדים, והם לא, אין להם סיפוק מעבודה. הם לא עושים, הם לא נמצאים בעבודה שהם היו רוצים, לא רוצים לעצמם, הם לא בחרו, כן, בעבודה הזאת, בגלל שהם רצו אותה. אבל אם אדם הוא לא מאושר, אז הוא לא, יש לו burnout. אתם יודעים מה זה burnout? נשרף, נכון?
הוא לא ממשיך לעבוד עם אותו מרץ. אז זה לא טוב. אז מה שהיא עשתה לנו שזה היה קשה וכבד עליה, היא עשתה את זה בשמחה וברצון. ולכן היא לא נחלשת עד יומה האחרון. פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה, ישנם הרבה נשים שמדברות הרבה, מפטפטות כל מיזה בידים, פטפוט, פטפוט. כשהיא פותחת את הפה, פיה פתחה בחוכמה, זה לא סתם, היא לא סתם מדברת, כן? בתורת חסד הלשונה, מה שומעים? כשהיא כבר מדברת, תורת חסד הלשונה, שומעים איזה חסדים היא רוצה לעשות. בואו נכין עוגה לשכן, בואו נכין משהו לזה שאין לו. תורת חסד הלשונה, היא מדברת בחוכמה, היא מדברת לעניין, יש הרבה חסדים, זה מה שנשמע מפיה. צופיה הליכות ביתה ולחם מצלות לא תאכל. מה זה צופיה הליכות ביתה? שהיא מפקחת על מה שהולך בבית. ישנם ילדים זרוקים. אפשר לחשוב, אישה כל כך עסוקה, עובדת קשה מאוד, אז היא לא מפקחת. לא. צופיה הליכות ביתה, מה שנעשה בבית, יודעת בדיוק מה שהולך בבית. מפקחת. על האבא אין זמן. מה מאוחר? בכל שרואה את הילדים שלו, רק בשבתות. טוב שיש את השבת. באמת טוב שיש את השבת. יושבים. כאן השולחן, כולם ביחד, שרים ביחד. לא, אייזנהאואר עשה לנו טובה, יש לנו את לונג וויקנד, יש לנו יום ראשון גם פה במדינה הזאת, בארץ זה נגמר מהי. היה הליכות בעיקר, זה מיוחד מהם. כן. עכשיו אתה אומר לי, מה הולך בבית? כן, מה הולך? כן, הליכות, כן, הליכות עולם. ולחם מצלות לא תאכל. מה זה לחם מצלות לא תאכל? שהיא לא מתעצלת, אבל על פי הקבלה מדובר פה גם על הנשמה. טוב, אני אסביר את זה בסוף, מה כמה הלחם לא תאכל. אבל הפירוש הפשוט, שהיא לא מתעצלת. אתם יודעים, ישנם נשים שמצטיינות ב-delegation, to delegate, קוראים לזה באנגלית. הן יודעות להעביר פקודות, לחלק. לא, גם דברים, אבל תלוי, זה supervisor, זה גם חשוב מאוד ל-delegate. אבל בבית, אתה תוציא את זה, אתה תעשה את זה. אם היא באמת מחלקת, היא גם עובדת, אז ודאי שטוב. אבל אם היא לא רוצה לעשות כלום, אז לחם מצלות לא תאכל, היא עובדת קשה, אשתי לפעמים מתלוננת, אתה פעם היית עושה כך וכך, אתה פעם היית עושה כך וכך, ולמה הפסקת? את התפעלת לעשות את הכל, אז את מפנקת אותי, את הרגלת אותי כך, וזו האמת, שאין עליי היא עושה הרבה מאוד, היא לא עוצרת, אם היא, הייתה, לא, אם היא לא הייתה עושה את זה, אז אני הייתי עושה את זה, זה דבר ששייך לי, אבל היא לקח, היא, פעם אני אמרתי, את יודעת מה, אני היום נכנס למטבח, ואני היום מבשל, שלא תהיז, אל תיגע לי במדבר, מדבר זה לא שלך, מה פתאום שאתה תבשר, מה אתה רוצה שאני אעזור לך? לא, אבל לא במדבר, לא במישולים, בדברים אחרים, כן. אז היא לא מתעצלת. קמו בניה וישרוה, בעלה ויעללה, מי מכיר את האישה הזאת? לא אנשים זרים, מי שהכי מכיר את האישה זה הילדים שלה, ובעלה, הם מאשרים והם מהללים, שזאת היא אישה מיוחדת, כן, מתי? בין אם זה יחל לי לאחר 120 בהלוויה, שמדברים עליה, בין אם זה בחיים, שהם יודעים להעריך אותה, משרפים אותה. כן, אבל מה זה הנחת האמיתי, מה זה באמת בעלה והעללה? אנחנו נראה בהמשך שיש עוד נקודה פה. איך אנחנו יודעים שהילדים מעריכים? אנחנו נראה עוד מעט. רבות בנות עשו חיל והתעלית על כולנה. ישנם נשים שבנות עשו חיל. חיל הכל שהם הצליחו בכל מיני דברים. ישנם כאלה שמצליחות בכסף, מנהלת בנק. ישנם לבשלות. חופות, קייטרינג, הוסטס, יודעת איך לארח, נכון? בלבוסטה ביניהם, תופרת, נכון? רבות בנות עשו חייל בכל מיני דברים, ואת עלית על כולנה. את עלית על כולנה, את יש לך הכל, לא רק דבר כזה ולא רק דבר כזה, יש לך את הכל, את כל המידות הטובות. אבל מה זה את עלית על כולנה? אין הכוונה פה שיש לך מהכל, אלא יש לך דברים שאין להם. יש לך חוכמה ויש לך חסד. זה הרבה יותר חשוב, מיופי חיצוני, מכסף, מישול, ואת עלית על כולנה, יש לך דברים יותר חשובים. למה? למה באמת התורה, החוכמה והחסד, המעשים של אדם, למה זה יותר, הרבה יותר חשוב מכל של האדם להרוויח כסף, יופי? הוא אומר לנו את זה פה בסוף. למה? כי שקר החן והבל היופי, אישה יראת אומה היא תתעלל. כי החן קודם כל משקר, מסליץ. ישנם הרבה אנשים שיש להם חן, אבל תיזהרו מהם. חן, שקר החן. והבל היופי, מאישה יש לה יופי ואין לה כלום, אל תסתכל בקנקן, זה מה שיש בתוכו. אז לכן, מה זה יעזור לך ההבל אם הכל רקוב? תסלחו לי על הביטוי, אבל פה באמריקה אומרים דום בלונדס, נכון? דום בלונדס. כן, מה זה? היא בלונדינית, יפה, אולי אישה יפה, עושה רושם, אבל דום. מה? כן. אז הבל היופי, מה זה הבל היופי?
בעצמו הוא הבל. אם האישה היא גם חכמה וגם טובה, היא גם יפה, היופי בוודאי נוסיף, אבל בפני עצמו, שקר לכם אלו יופי. עכשיו, מה הוא עובד להגיד לנו? תדעו לכם, מה שאמרתי קודם, רבות בנות עשו חיל ואת תלמיד על כולנה, מה זה התלמיד על כולנה? כי שקר לכם ואבל היופי, הדברים שהאישה שיש לה יופי, חן, דברים שהיא נולדה איתה, היא לא עשתה מעצם. מה חשוב בחיים, אישה ירדת השם, היא תתהלל. מה שיש לשדח ולהלל, זה אדם, מה שאדם השיג בעצמו, מה שהוא עשה מעצמו. שהיא תעשה כמה nose jobs שהיא רוצה, נכון? זה לא יעזור. זה לא יעזור הרבה. הישג אמיתי זה יראת השם. אישה שעשתה מעשים טובים, חילקה צדקות, תמכה בבעלה, גידלה את הילדים. כן, זה התפקיד שלה. ותשחק ליום אחרון. אז לכן אישה יראת השם היא תתהלל. למה זה תתהלל? כי זה מה שיש להריץ, זה מה שיש לשרע, זה מה שיש לחפש, הרווקים, זה מה שהם צריכים למצוא. עכשיו, שאומרים, למה I want a gorgeous woman? כן, אולי יש לך חמישה, שישה דברים שאתה מחפש באישה, אולי מספר חמש. לא הדבר הראשון, הדבר הראשון שיראת השם. תזכור שזאת גם אמא של הילדים שלך, לא רק שותפה שלך, אשתך. היא גם תגדל אותה. אתה רוצה אישה, סתם אישה שתגדל ילדים? רק בגלל שהיא יפה, אם היא לא יודעת, היא לא אכפת להם. אז לכן ההישג האמיתי ומה שיש לבקש והתכונה הכי חשובה באישה זה אישה יראת השם, כי זה מה שמשנה, זה מה שישנה בחיי, בזוגיות בין הגבר לאישה. אם האישה היא יפה, האם זה יתרום לשלום בית? לא. להפך, כן, האחרים ירצו אותה. אני חייב לומר לכם את זה, זה ממש גועל נפש, אני לא מבין את זה, אבל מישהו שלח לי אימייל, תמונה של שלט בארץ, שלט גדול בארץ, תזרקו את הזקנה ותקחו לכם אישה, רוסייה צעירה. מה אתם אומרים? גם מחיר טוב. מה? גם מחיר טוב. לא, אבל מי יעשה את זה? כנראה רוסים. הייתה איזו אישה אחת שבאה להתלונן 200 שנה לאחד הצדיקים הגדולים, ואני רוצה לגרש אותי. למה? הוא טוען שאני מכוערת. כך אומרת האישה. אז אומר הצדיק, ואולי הוא צודק. אז האישה התחילה לבכות, אבל הוא אמר לי שאני הכי יפה תחת החופה. וואה, הצדיק שמע את המילים האלה, הוא מאוד התרגש, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, שמע מה שהיא אומרת. אתה אמרת לנו שאנחנו באמת הכי טובים, הכי יפים תחת החופה, ומה שנתת לנו את התורה. והיום אנחנו מכוערים, אבל פעם היינו יפים. שחורה אני ונבה, זה בשיר השירים. למה הוא מתכוון? אנחנו נהיינו שחורים בגלל המעשים שלו, בגלל האמונות. אבל אנחנו באמת נעים, יפים. כתוב בגמרא שבנות ישראל יפות הן, אבל העניות מנבל אותו, העוני. ישנם כאלה עניות, שעשר ולצער זה מנבל, נדבר. אבל בנות ישראל כולם יפות הן, כולם יעלומים. צריך רק ללטש אותם. וכן אני גם אומר את זה על הנשמה של כל יהודי. הוא יעלום, צריך רק להוריד לו ממנו את כל האבק הזה של הגלות, להצטבר. טוב, נשאר לנו פסוק אחד. כן. תנו לה מפרי ידיה ועלילו והשערים מעשיה, שזה הכי חשוב מהכל. המעשים שלה, זהו, תנו לה מפרי ידיה וינלו והשערים מעשיה, שמגיע לה כל הכבוד. תנו לה מפרי ידיה, מגיע לה כל הכבוד, וזה מה שצריך להריץ, זה מה שצריך לשבח. יש הרבה שאוהבים את המובי סטארס, את הבייסבול פלייר, שחקנים, זה אנשים שלא צריך להריץ בכלל. מי שחושב שיש להם חיים מאושרים, טועה. זה לא, הם נראים לנו, מחייכים, מתחבקים, מתנשקים, אבל זה הכל כלם פאדי, כמו שאומרים, זה הכל שקר. וינלו והשערים מעשיה, אישה כזאת צריך לשווה, זה מה שאני ללמוד, לאמא שלהם, איזו אישה צנועה הייתה, איזו אישה טובה, למה הגיע הכבוד? רק רוצה להוסיף לכם כמה נקודות לפני שאנחנו הולכים, דיברנו על שקר החן ועבד היופי, כמה שזה לא, זה לא שווה כלום, ולא כדאי מדי, לא כדאי לחפש את, רק את זה, אומרים לנו חז"ל, מה זה שקר החן ועבד היופי? שבדבר הזה שנקרא החן ויופי מותר לשקר, מה הכוונה? אומרים לנו חז"ל, מי שרואה קלה, הוא אומר לחתן, קלה נאה וחסודה, אתה קיבלת 10, אישה ממש יפה, למרות שהוא חושב איזה טעם יש לו, לא מבין אותו בכלל, מה הוא אבא? לא מבין. אבל אתם יודעים מה אומרים בעברית, על טעם וריח, אין להתווכח, נכון? ככה זה. בשבילו היא יפה, עד לכן זה לא שקר, זה לא שקר, כי בשבילו היא יפה. אז תעשה מצווה ותחזק אותו. בחרת, מצאת, שקלן הארון. כשמגיע ליראת השם, יראת השם היא תתהלל, אסור לשקר, נכון? אסור למשל לשווה את האדם ממה שאין בו. צריך מאוד להיזהר מה שכותבים במצבות. האדם הזה היה כזה וכזה וסקר וכזה. אם זה לא נכון, זה לא מדויק למעלה, הוא אומר, תשמע, תראה מה שכותבים עליך.
והנשמה סובלת מזה. כן, כן, כן. רומנים נכתב, לקח הכל בגלות. כן. טוב, למה זה נכתב באלף בית? כי אלף בית זה היסוד של הכל. האלף בית זה היסוד של הכל, הכל האלף בית, יסוד התורה. זה כתוב שהעולם נברא עם האלף בית. זה היסוד. ואישה טובה זה היסוד של הבית. התכונות הטובות, המידות הטובות, זה גם כן היסוד של האדם. ולכן כתוב שאישה טובה מכינה את האדם לפוטנציאל האמיתי שלו. ולכן היא נקראת עזר כנגדו. זכה, אם זוכה האדם, אז האישה היא עוזרת לו. אם הוא לא זוכה, כנגדו. אני לא מתקן את הזה, למה אדיר כמובן מאליו. כן. והאישה שכה, הוא לא יושב, הוא כותב, שיר יפן, ואישה, אין את האישה, הוא נקרא בחיזוקים. הגבר, זה ברור מאליו שהוא... שוביניסט, יש גם איש חייל, גם יש איש חייל. דיברנו על זה, לא היית פה השבוע, כשדיברנו מה זה אשת חייל, מה זה חייל. יתרו ולמשה, צריך לבחור שופטים, דיינים. מה הוא אומר? אנשי חייל, יראי השם שונא בצע. זה מה שאתה אומר שקשה לך למצוא אנשים כאלה, גם בין השופטים והדיינים. שונא בצע? נכון, כולם משוחדים, אתה אומר. נכון, זה מה, ראית בעצמך. קשה למצוא אנשים טובים, אנשים חזקים, אנשים שירים. יש איזשהו שיר, הלב תבוא לאיש חיים, בור חיים. לא, ישנם פסוקים. בור חיים. כן, לא, לא, ישנם פסוקים שמתארים את אנשים שלא, שאי אפשר לשחד אותם. שירים, כן. למשל, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, אשרי האיש יראה השם במצוותיו חפץ מאוד, גיבור בארץ יהיה זרעו, דור ישרים יבורך, הון ועושר בביתו וצדקתו עומד לעד. אנשים שהם... כן, יש כל מיני פסוקים בתהילים שמתארים את האדם שלא נחלש ומקריב מעצמו ולא משקר, תמים וצדיק, עושה מה שצריך. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. תן לך דוגמה. מה? תן לנו ככה, כי האדם, הגבר מצווה במצוות, הוא זה שקיבל את התפקיד, הוא זה שלוקח בידיים שלו את זה, את ה... מה? תרסן את האחריות, נכון, אז תורה דיברה אליו. לא נכון, לא נכון, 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 לכן יש את הפרק של חייל, ישנם גם פסוקים לנשים. לא, אבל התורה משוחדת, אמר גם אם זה נכון. יש בעיה של ההתנשמה, זה יפה שיש לך, עם כל הבעיה, יש לך את הפרק הזה, אבל... כן, זה לא בדיוק בעיה, כי תראו הרבה קטעים בתורה. זה הדעת שלה, כל הדעת שלה. אתם לא מבינים דבר אחד. אתם דיברתם על שוביניזם. שוביניזם זה מושג של גויים. בעצם ביהדות, לכל אחד יש את התפקיד שלו. כולם מתלוננים, מה זה שלא עשה נאישה? ישנה ברכה כזאת שהגברים אומרים. שלא עשה נאישה, מה רב יש? מי שלא מבין מה התפקיד של האישה, מה התפקיד של הגבר, אחרי שפעיני, יש פה אפליה. צריך ללמוד קצת מה התפקיד של האישה. מה התפקיד של... אני יכול להביא ילדים לעולם, זאת אומרת, אני יכול להיכנס להיריון? אני לא יכול. זה התפקיד שלה, רק היא מסוגלת את זה. אז גם היא לא עושה מה שאני עושה. כל אחד. רגע, יש תפילה על האישה, או כשברוך שלו עשה נקרצונו, עושה נקרצונו? כן, ישנה ברכה שעשה נקרצונו. אה, זה לא השתנתות. זה אבל לא עשה נאישה, אתה לא יכול. אתה לא רוצה להיות עובדת, זה יותר שהגבר יש לו מתכון ולאישה. כן, לכל אחד יש תפקיד אחר, כולם חשובים. כן, כן. למה אנחנו לא יכולים? רגע, אז אוקיי, אתם מסכימים לומר שיש בעיה, תראה, זה לא מביא לידי טיפול, נכון. זאת אומרת, אתה מכיר משהו בעליונותו של הגבר. כביכול, כן. אבל זה לא מוביל אותך לביזיון. נכון. ונבוז. נכון, זה נכון. וזה נקודה שככה, במידה מסוימת מבטלת. מבטלת, ולא רק זה, ישנם הרבה מדרשים, בזכות נשים. כן, נכון, נכון. בזכות נשים צדקניות, נגלו אבותינו במצרים. הם מאוד עזרו בגאולה. יש כל מיני דוגמאות בתורה, איך אנחנו מכבדים את האישה. אז כמו שאתה אמרת, וזה נכון מאוד, שאין זלזול. נדמה שיש פה כאילו רמה אחרת, מדרגה אחרת, אבל זה יכול להיות מדרגות, כי מדובר פה בתפקידים. זה לא נדמה, אבל מה? כן. בכל זאת, לאחר הכל, לפני 2000 שנה, החיים היו תפקידים את זה אחר. כן. אבל המציאות, נכון, אבל לא רק... אני מקבל שלפני 2000 שנה... לא רק זה, אתה חייב להודות שגם המציאות... היום זה אחר. המציאות היא כזאת. לא רק זה, כן, אבל אתה חייב גם להסכים שהמציאות היא כזאת, שהם שניהם לא זהים. הנה, יש פה אפליה, הם לא זהים.
כן, ככה היא, המציאות היא כזאת, שהיא יותר חלשה. לא, מה אתה עושה לה? ככה היא, ככה זה הטבע שלה, ככה שברא אותה. אבל בחיים, לא נכון. כן. ארוכה. ככל שהיה יותר בעולם הקדום, זה הייתה ארוכה. בגלל מלחמות, גם היום. גם בעידן המודרני, אבל בעידן המודרני הפער הולך למיקים. היום זה היה יותר פער, בעולם התורני. יש איזושהי התייחסות לתוחלת החיים במשל הזה? מה זאת אומרת? ידוע היום המחקרים מוכיחים, תוחלת החיים של אישה, זאת אומרת, היא חיה יותר שנים. כן. יש יותר אלמנות מאשר אלמנים. תכן שהיום, לא יודע איך היה לפי 200 שנה. אז היה, אני מכיר כמה מקרים, כן. על תקופת ימי הביניים. כן. שאז הפער היה הרבה יותר גדול, כי שם הבעלים יצאו למלחמות. בגלל שיצאו למלחמות. וחלק כן. גדול מאוד לא חזר משום. כן, כן, כן. שם הגברים, רק גברים, אני לא חושב שיש צריך להיות הבדל גדול מאוד, תלוי מי עובד יותר קשה, מי נלחץ יותר, כן, תלוי גם בגנים. זה רק בטוח בזה. אני חושב שצריך לעשות עדיין מחקר. לא, צריך לעשות עדיין מחקר נוסף אצל כל העדות, כל את, לא יודע, אם יגיעו למסקנה כזאת בעוד כמה שנים. היום זה גם יש המון סטרס. קשה לדעת. הגברים מעשנים והנשים כמעט לא מעשנות. טוב, היום כן. נכון, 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 אבל זה בגלל שהמציאות היא כזאת היום, בזמננו, במדינה הזאת, דרך זה במקומות אחרים. טוב, נסיים פה שאשת חיל, פרק אשת חיל גם מדובר על התורה, היא ימצא שהיא שומרת על האדם, היא עושה לו רק טוב ולא רע. יש פה פירוש שלם, שמעוניין בראשי, על הפרק הזה, איך הוא מתייחס פה לתורה, ויש גם פה, של הנשמה, דיברנו על לחם מסלוק לא תאכל, כתוב שהנשמה באה לעולם הזה, היא לא רוצה לקבל שום דבר בחינם. קוראים לזה נהמה דכיסופה, בלשון של הקבלה. נהמה זה לחם של בושה. הנשמה רוצה לעבוד כדי שהיא תקבל שכר בעולם הבא. אנחנו מוריד אותה לעולם הזה כדי שהיא תעבוד, ואז היא תרוויח מה שמגיע לה בעולם הבא. לכן לחם מסלוק לא תאכל, הנשמה לא רוצה לקבל שום דבר בחינם. כן. מדברו פה על גלגולי נשמה. לא, לא דיברנו על גלגולי נשמה. אבל הנשמה לא באה מהעולם. מאיפה הנשמה באה? תוכל לחזור על הגלגולי נשמה. בוא נגיד שזאת הפעם הראשונה שהנשמה יורדת לעולם, נכון? אז יש נשמה למעלה, במקום מסוים שנקרא אוצר הנשמות, כן? סליחה שבאתי, בסדר, לא כן. ישנם נשמה שיורדת לעולם, ולפי הקבלה היום יש מעט מאוד נשמות שזו הפעם הראשונה שלהם, מה שנקרא נשמה חדשה, יש מעט מאוד. וכתוב בקבלה שמי שבא לפה בפעם הראשונה, אז בדרך כלל הוא מוצא את זוגו בפעם הראשונה. ובגלל זה הולך לו בקלות, זה לא קשה. מי שמתגלגל, מתגלגל לפה כבר כמה פעמים, זה לפעמים לוקח לו יותר זמן, וזה לא כל כך חלק, זה קשה. ולפעמים לא בפעם הראשונה הוא מקבל את זה, אלא בפעם השנייה, הזיווג השני, הזיווג השלישי. זה לא קל. קשה לדעת, כן. השמה לא תמיד יודעת, כן. אבל היא נמשכת, לפי המסורת שלנו, היא נמשכת במה שהיא צריכה לעשות. יש לה תפקיד להשלים, להיפגשת עם אלה שצריכה להיפגש, כדי להשלים את יהודה. מה זאת אומרת המושג? מה זאת אומרת המושג? היא צריכה לעבוד קשה. זאת אומרת, יש אפשרות שהיא תעבוד קל? מי, הנשמה? אמרת שהיא צריכה לעבור כדי להצדיק את העולם הבא. כן, אז היא צריכה לעבוד, לקיים את המצוות כדי שיתקבל את השכר שלה, אלא שהיא עבדה, היא תרחה. שזה לא יהיה לחם עצלות. היא חלק אינטגרלית מהגוף. לא, הנשמה, איך היא עובדת? בתוך הגוף, היא מתרבשת בתוך גוף, כן. למה יש תחיית אמיתית? שמה צריך תחיית אמיתית? כל השכר שאנחנו מקבל, זה שכר לנשמה, שמה צריך תחיית אמיתית? מה זה תחיית אמיתית? שהגוף קם, בריאה, הוא גם עבד קשה, הוא גם הלך לבית הגוף, הוא הלך לשיעורים, הוא עבד קשה. שרפו אותו באושוויץ, הוא יקבל את השכר שמגיע לו, הוא גם סבל. הגוף מגיע לו, הוא גם נהנה. רגע, אתה יקום ללא נשמה בתוכו? לא, אם הוא נשמה בתוכו. אבל אין לו את התובת הלא נשמה. שאלת שאלה טובה. אז אמרת שזה נושא שקשה לך. לקבל. כן. זאת אחת השאלות. האדם שירד כמה פעמים לעולם הזה, איך הוא יקום? כולם יקום? אין לו יש רק נשמה אחת. נכון, נכון. טוב. אבל
אז אני אגיד לך בקצרה, כיוון ששאלת אני אגיד לך בקצרה, קודם כל יש מושג נפש, רוח ונשמה, אנשים ככה מחליפים את השמות, אבל אני אגיד לך בקצרה, למדנו את זה במשלי, נר השם, נשמת אדם, חופש כל חדרי בדם, הנשמה דומה לנר, אתה לוקח את הנר, כמה נרות אתה יכול להדליק מהנר הראשון? נכון. תורס פייר, כן, מספר, כן, ואם תדליק הרבה נרות, מה יקרה לנר הראשון? לקחת ממנו משהו? לא. לא. הנשמה יכולה להתחלק ולהדליק נשמות נוספות, בקבלה קוראים לזה ניצוצות, וכולם יש להם קשר, כמו אח ואחות, מאותו שורש הנשמה. כתוב בקבלה שני אנשים שמרגישים קשר חזק מאוד ביניהם, ייתכן שהם מאותו שורש הנשמה. אתם יודעים מתי רואים את זה? אתם יודעים מתי רואים את זה בזוג, אפשר לראות את זה. האחד לא יכול לחיות בלי השני. אחד נפטר, תוך שבוע ימים השני גם נפטר. הם לא מסוגלים אחד בלי השני. שמעתם על סיפורים כאלה שתוך שבוע חודש. לא שחלילה התאבדו, לא שהתאבדו שמרוב צער, פשוט אחד הלך מרוב צער. מה, טוב, אתה יכול להגיד. אתה יכול להגיד את זה, אבל זה לא צער. הם היו בריאים. פשוט הבן זוג הלך. כאילו, כן, כן. כן, זה חלק, כן. אז לכן אנחנו מדבר על זה בהתאבדות בשם, מה זה נפש, מה זה רוח, מה זה נשמה, מה זה בן זוג, איך אדם יכול לדעת, איך אדם יכול לדעת אם הוא מתחתן עם הבן זוג או הבת זוג שלך? איך אתה יכול לדעת שאשתך היא בת זוג שלך? אני רוצה להגיד לך משהו אחר. כן. אני מתארם לטבע פה בכל הפתינות. שמה? לשמוע לך. אני מתארם לטבע פה בכל הפתינות. כן. אני מתארם לטבע פה בכל הפתינות. שהיא לא הבת זוג. תאמין לי, תאמין לי שאני משוכנע. זה שום דבר טוב. כן, אבל. אוקיי, אתה תצא פה פתאום, היא תסתכל עליו ותגיד לו, אתה יודע מה, לך, אתה לא בשבילי. כן. הרבי כזה, אני כזה לא בשבילי. אתה מאושר? מה? אתה מאושר? אני לא יכול להיות מאושר. אז יש לך את הבת זוג שלך. זה הסימן הכי טוב. אתה לשמוע. לא, זה הסימן הכי טוב. זה מה שהוא עשה לשמוע. גם, גם. טוב, לסיום, כן, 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 עכשיו ניסו לא ישר, כן, החלטו ליסים כבן אדם כתוצאת, אבל זה לא הכוונה ללשם, אנשים לא רצינים, לא רצינים, לא אחראים, לא רצינים, כן, נכון, זה לא סתם לצים, כן, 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 נכון, עושים צחוק מהכל מזלזלים, אבל לסיום, דיברנו על ותשחק יום האחרון, הנשמה מאוד שמחה שהיא באה למעלה, ובאים לקראתה, כל הקרובים כך כתוב במסורת, כשהנשמה נפטרת היא עולה למעלה, הקרובים באים ללבות אותה, ויש כאלה שהם מאוד גוססים, אם יצא לכם פעם להיות אצל אחד שגוסס, פתאום הוא רואה. לא רק אור, את הקרובים שלו, אבא ואמא, הנה סבא וסבתא באו ללבות אותי. אז המסורת שלנו אומרת שאם הם באים ללבות אותו והם מחייכים לו, זה סימן שהם שמחים לקראתו, שהנשמה הזאת הספיקה לעשות מה שהיא... שהיא הייתה אמורה לעשות בחיים, והם כל כך שמחים לקבל אותה וללוות אותה. ואם הם עצובים, סימן שהיא עשתה כלום, בזבזה את כל החיים, לא עשתה לא הספיקה כלום. אבל תשחק יום אחרון, מי שבאמת צוחק, ומי שבאמת שמח, זה הנשמה שהיא הספיקה לעשות מה שהיא יכולה להספיק. ואדם לא יכול לדעת איזה פוטנציאל יש לו, מה הוא עוד יכול לעשות, מה אדם אחד יכול לעשות, יכול להפוך עולם כולו. אדם, מה זה אדם? ויש כאלה שלצערנו, בגלל שאין להם ידיעות, יושבים בגיל 80 מול הטלוויזיה כל היום, משחקים קלפים, ומחכים שהמלאך המוות יבוא ויקח אותם. ויש כאלה שזכו, ויש כאלה שזכו עוד פחות, שהילדים שלהם בכלל לא באים לבקר אותם. והם יושבים בבית אבות, ילד לא בא לבקר, יש רק טלוויזיה וקלפים, ויש כאן הסכמים, וזהו, זה כל החיים שהם בוהים, אתם יודעים מה זה? בוהים. אבל תסתכלו, תלמידי חכמים בארץ, בני 95, אפילו גרב כדורים, 112, כמעט עד היום האחרון. זה גם גנים, זה גם ברכה מצדיק, זה גם מי יודע מה. אבל לפחות הוא זכה שלא רק על אריכות ימים, הראש היה צלול. כשאנחנו מבקשים אריכות ימים, כן, אנחנו לא מספיק לבקש שיהיה לנו אריכות ימים, שנהיה בריאים. כן, מה זה שווה? לחיות 95 שנה ו-10 שנים האחרונות סובלים. עדיף 85, אבל טוב עד היום האחרון, נכון? יש כל מיני חיות. quality of life.
לא, לא, יש להם נפש בהמית. כי הבא שלי כל מיני של החדוש הוא יפה של דקים. עוברים, כן. רב, קודם אתה התחלת, אתה אמרת, יש לי שאלה בכלל. כן. בואי נתן לדעת מה השאלה. כן, כן. התחלתי לשאול אתכם, כן, את השאלה הבאה. דיברתי קצת על, רציתי לדבר קצת על יושר והגינות. אתם נמצאים, יש לכם עסק, ביזנס, ומישהו גנב מכם, לא שילם לכם, נכון? ונודע לכם, ועכשיו יש לכם אפשרות לגנוב ממנו. ומה פה הפיתיון? מה פה, איך היצר עובד פה? טוב, אני אגנוב ממנו כדי לאזן את החשבון. הוא עשה לי כך, אני גם אעשה לו כך, בדלת האחורית. האם מותר לעשות את זה או לא? כן. אדם שהוא ישר לא חושב על הכיוון. אלא אם כן מה שהוא עומד לעשות זה ממש מוצדק. יש לפעמים קורה שהוא, לא יודע, יש כל מיני אולי מקרים שאולי כן אפשר, כן, אבל סתם... הוא גנב ממך אופניים ואתה אוהב להיות את האופניים מולכים, פה אתה רוצה... זה משהו אחר, כן, כן, ישנם, כן, ישנם מצבים שאפשר, אבל סתם נקמה, בגלל שהוא עשה לי, אני גם אעשה לו, זה לא בסדר. אבל ישנם אנשים שמתפתים, כי הם לא ישרים, לא... זה... לא זוכר למה... הראיתי את השאלה, ישנם הרבה ניסיונות בחיים. יש כאלה שלא עומדים בניסיון, בלחצים. כסף כתוב אצלנו שהוא ניסיון גדול מאוד. הכסף מעבר, נכון? שוחד יעבר עיני חכמים כתוב, לא אנשים פשוטים. זה ניסיון גדול מאוד. ואישה גם כן, כפי שלמדנו, זה לא סתם. הרבה נכשלו, הרבה נפלו, בגלל שלא נזהרו מכללי הצניעות. לכן בתורה ישנם מרחקים, יש הלכות מידה, פרת המשפחה, להפיק את הבעל מהאישה, וזה גם לטובתם, כי אדם בסך הכל הוא בשר ודם, יש לו יסרים, הוא עלול ליפול, לכן התורה אומרת לו, דיר בלק, תיזהר, הרבה נפלו, הרבה גדולים ממך נפלו, אל תחשוב שזה לא יקרה לך, זה מה ששלמה המלך מתוודא בסוף, הוא טעה בעצמו, הוא חשב שזה לא יקרה לו, הוא חכם מכל אדם, ולכן הוא מתוודא בחלק מהדברים שהוא אומר, שהוא מצטער שהוא עשה והוא לא שמע למה שכתוב. אני רק רוצה לציין שבספר משלי למדנו, אולי למדנו הרבה דברים, אבל דבר אחד שאני תמיד אומר את זה לילדים שלי ואומר את זה לכולם, איזו חכם הרואה את הנולד. מה זה רואה את הנולד? הוא רואה מה שיכול להיות ומה הוא עושה עכשיו, כן? אז הוא נזהר. יש לנו פה כל כך הרבה חוכמה, כל כך הרבה ידע שזה אמור לעזור לנו נכון, בכל מיני מצבים שלא יקרה, שלא נחזור על, על הטעות של ההוא, שהוא עשה. אבל history repeats itself. אנשים עושים, למה repeat itself? כי לא לומדים. לא לומדים את הלקחים. מה קרה עכשיו במלחמה בלבנון? גם כן. היו דברים שלא היו צריכים לקרות. נכון שזה הכל מהשמיים, הכל בהשגחה, אבל לא למדו. יש דברים שלא לומדים. לכל דור ודור. לכל דור ודור, שלא לומדים. הילדים, אומרים היום למשל שהאמריקה לא לומדת, מצ'יימברלין, הם הולכים, לא אמריקה עצמה, הצרפתים, עם פרס, עם איראן, לא, let's give a chance the easy way, it's not sanctions, כל מיני דברים. כן, לא לומדים. איזו חכם רואה את הנולד, אנחנו יכולים, יש לנו כל כך הרבה ידע פה שזה יכול לעזור לנו לדעת איך להסתדר בחיים בכל מיני תחומים, וגם בניסויים שזה הכי חשוב מהכל. אני משוכנע שמי שיש לו אישה טובה, זאת השם יהיה לו בית טוב, יהיה לו ילדים טובים, זה הכל תלוי באישה. אז אתה זכית, זאת השם אישה טובה, וזאת השם אני מקווה שגם היא זכתה, זה בעל טוב, נכון? אני לא רואה את זה. אחד תלוי בשני, אחד בונה את השני, כן. אבל לא לשכוח שאפילו אם אנחנו זוכים בדברים טובים, יש לנו את הבחירה החופשית, לאבד את הטוב או לשמור עליו. גם אם יש לאדם טוב, דבר טוב הוא צריך להשקיע בו. להשקיע בגינה, ובכן דיברנו על הדוגמה, ממטרות, פה צריך ממטרות, אנחנו לא גרים בסיאטל, יש גשם, צריך להשקות את הגינה, נכון, אנחנו רוצים שיהיה לנו ורדים יפים, צריך לגזום, צריך להשקיע, צריך לצאת עם האישה, אתה קונה לה מתנה יום או יד, כן? לא, האמת היא שהיא מרים בריבה, מה שם היא אומרת לי? כן, גם זה טוב, ומה היא רוצה ממך? דבר אחרון שאני אגיד לה היה את הלכה. שאני אומר שנזכה כולנו לאשת חיל.